מה זה קונפליקט? האם יש דברים טובים גם למילה הזו, שנתפסת כדבר שלילי כמובן ברוב השימושים בה? האם זה משהו אחד, או שיש כמה סוגים שונים של קונפליקטים שניתן לאפיין אותם גם? ולמה בכלל שיהיו קונפליקטים? מי בכלל רוצה לריב? וכבר שיש קונפליקט, איך זה מתבטא באמת? ואיך בכלל מתמודדים שכבר יש איזשהו קונפליקט? האם יש כמה אפשרויות להתמודד עם קונפליקט? אז על כל זה ועוד, בפרק ראשון מתוך עולמות הגישור, אז בואו נצא אל הדרך. ברוכים הבאים לפודקאסט הכל בערך, המקום שבו נפגשים זוגיות, קבלה ומגוון נושאים, במטרה להתפתחות אישית של כל אחד ואחד מכם. לקבלת ידע מרתק, מסקרן ומועיל. אני אהרון בר-לב, ומקווה לתת לכם השראה וכלים שיתנו לכם עוד ערך אמיתי וחשוב לחיים. זוג נשוי, בת הזוג מרגישה שרוב המשימות בבית עליה. לטפל בניקיונות, בילדים, לזכור מה צריך לקנות וכו'. הבן זוג חושב שהיא מגזימה, ושהיא מבקשת משהו, הוא עושה, ולכן נמאס לו מהביקורות שיש לה עליו. עובר זמן, בת הזוג מרגישה שהיא נשחקת, אפילו מרגישה בדידות. בן הזוג מרגיש שהיא לא מעריכה אותו. בתוך תוכו הוא מרגיש שכל הזוגיות הזאת נכשלה. אז הנה קונפליקט. על מה קונפליקט? לא על המטלות בבית, אלא על הצורך בשותפות, בהכרה. אז מה עושים בגישור? בגישור אנחנו מפרידים בין הוא אשם לבין צרכים. הופכים את הציפיות שלא מדברים עליהן להסכמות. לבנות חלוקת אחריות על בסיס יכולות ולא על בסיס של מאבקי כוח, כמו בדוגמה הזאת. לכאורה הם רבים על מטלות הבית, אבל הצורך של הבת זוג זה בכלל לא להרגיש בודדה. והצורך של הבן זוג זה לקבל הערכה ביחד עם תחושה שיש כאן זוגיות נורמלית. כאן נכנס הגישור או ייעוץ זוגי. למצוא את הצרכים האלו ומשם לנוע לעבר פתרונות. כשאני למדתי גישור, אני למדתי שכל גישור זה ניהול קונפליקטים. אז קודם כל נגדיר מה זה בכלל קונפליקט. קונפליקט בגדול, בשפת העם, זה מה שכולנו קוראים לו בשם לריב. מתפתח ריב, יש ברוגז, זאת אומרת שיש איזשהו סכסוך בין שתי הצדדים, לכל צד יש עמדה שנוגדת את הצד השני. יש איזו התנגשות עניינים בין שתי האנשים. לצד X יש עניין מסוים ולצד Y יש עניין אחר. ולפעמים יש גם קונפליקטים פנימיים כדרך אגב, בתוך תוכי. התנגשות של עניינים, סכסוך פנימי. זה עוד משהו שנדבר עליו. או אתם יודעים מה? בואו נתחיל בזה. קונפליקט נגיד בין היצר לגבי משהו לבין המצפון שלי, שזה יכול לפגוע במישהו. או קונפליקט בין משהו שאני חייב לעשות לבין הרגש שלי שלא רוצה בזה בכלל. וכמובן בין אנשים שיש להם רצונות שונים. או שזה יכול להיות גם באיזה תחרות, כמו לקבל איזה תפקיד בכיר יותר בעבודה. אז אם נרצה בפשטות להגדיר מה זה קונפליקט, זה ניגוד עניינים כלשהו. זאת ההגדרה. שזה יכול להיות בין אנשים, או שיכול להיות גם ניגוד עניינים שלי עם עצמי, בתוך תוכי. אז בואו נחזור לדוגמה שהבאנו. יש פה ניגוד עניינים שמתבטא במאבק בין בדידות אצלה להערכה אצלו. שהיא מבקשת עזרה, מה הוא שומע? אתה לא מספיק טוב. שהוא עוזר, מה היא מרגישה? אני המנהלת
והוא העובד במקום שיהיה שותף. כי היא לא מבקשת באמת עזרה, אלא אני צריכה שתהיה איתי. והוא לא באמת לא רוצה לעזור יותר מדי, אלא הוא זועק בלי קול, אני צריך שתעריכי אותי. הניגוד עניינים הזה זה קונפליקט. כי קונפליקט הוא תמיד על צרכים. אז האם קונפליקט הוא תמיד רע, כמו שזה נשמע? אז זהו שלא. הקונפליקט עוזר, לדוגמה, לתת ביטוי למה שאני מרגיש. עוד יתרון מאוד גדול יכול להיות שיש לקונפליקט בזה שהוא גורם לתקשורת בכלל. הרי יכול להיות ששני הצדדים לא מדברים בגלל חילוקי עניינים ביניהם, או שהם רק בהאשמות אחד כלפי השני, ודווקא העימות של הקונפליקט שמנוהל נכון, אני מדגיש, הוא פותח איזה ערוץ תקשורת. ואז יש לכל צד את ההזדמנות להביע את עצמו עם הקשבה ראשונה מהצד השני. עוד יתרון מאוד גדול שיש לקונפליקט, שבסופו של דבר אפשר להגיע דרכו לפתרון. זוג שנמצא בזוגיות לא טובה, יכול דווקא דרך הקונפליקטים ביניהם להגיע לכל מיני פתרונות. כמובן, אם מנהלים נכון את הקונפליקט, כמובן. אז הקונפליקט הופך להיות אחת המתנות היותר גדולות שיש לנו. כי כל עוד יש סטטוס של סכסוך, יישאר סטטוס של סכסוך. אבל אם מנהלים את הקונפליקט נכון, אז אפשר לחתור לפתרון. הרי סוף כל סוף, אף אחד לא רוצה להישאר עם מצב של סכסוך. כמו הדוגמה של הזוג שהבאנו. בניהול נכון של הקונפליקט, צריך להגיע לצרכים של כל צד, לא להאשמות. ואז אפשר למצוא פתרונות, כמו להחליט על ערב אחד בשבוע בשביל שהיא לא תרגיש בודדה. עוד דבר שאפשר, נגיד, לתאם ציפיות סביב מטלות הבית. לדוגמה, אתה עושה פעם ביום כלים, גם אם אני לא מבקשת. ותדע לך שאני אעריך את זה מאוד. הרי לשניהם לא נעים להיות בסכסוך מתמשך. רק צריך לדעת לדבר נכון על הדברים, להקשיב, להיות כנים, וככה מוצאים פתרונות. אנחנו יכולים להתייחס לקונפליקט מהמקרו אל המיקרו. במקרו אפשר לראות קונפליקטים בין מדינות. בפחות מקרו אנחנו יכולים לראות קונפליקטים בתוך משפחה, כמו על ירושות, או על מישהו שלא אוהב מישהו אחר במשפחה וכו'. או יכול להיות גם מלא סוגים של קונפליקטים שיכולים להיווצר במקום העבודה, נכון? ברור. או גם אפשר למצוא מלא סוגים של קונפליקטים שיכולים להיווצר בין חברים, או בין ידידים, או בין שכנים. מספיק שגילית שחבר שלך עשה משהו שפוגע בך, וייווצר קונפליקט חמור ביניכם. יכול להיות סתם דוגמה. עכשיו מישהו מגלה שחבר שלו דיבר עליו מאחורי הגב שלו. זה מספיק בשביל שהם יפסיקו לדבר. הקונפליקט הוא בין הצורך בנאמנות לאמון, לבין הרצון של זה שדיבר להגן על עצמו ולהצליח בזה שהוא יצא בסדר. רק אם יהיה שיח שבו זה שדיבר ייקח אחריות מלאה על המעשים שלו, יהיה אפשרות לגשר על הקונפליקט. שזה שנפגע יסביר את הפגיעה בלי להתקיף הפעם, ואז יהיה אפשרות לבנות הפעם אמון מחדש, והחברות אפילו תצמח מזה. ואמרנו שיש גם את הקונפליקטים הפנימיים בנפש האדם.
כמו רצונות מנוגדים בתוך תוכי, או נטיות כאלו ואחרות שיכולות לפגוע בי, או בסובבים אותי, ויוצרים בתוכי מתח פנימי. תחשבו על נטייה להימורים לדוגמה. מישהו נשוי עם 3 ילדים קטנים. קונפליקט. רצון להתקדם מול פחד להיכשל. זה יכול להיות צורך בקרבה למישהו שפגע בי בעבר, כמו הדוגמה שהבאתי על החבר שנפגע. הרצון להיות נאמן לעצמי מול נטייה לרצות אחרים ולא לאכזב אותם ולא לריב איתם. הרצון להיות בשליטה נגיד, גם יכול להיות בשליטה עצמית מול כל מיני דחפים. שאני יודע שמשהו לא טוב לי, כמו קשר עם מישהו רעיל לדוגמה. ובכל זאת יש לי משיכה חזקה אליו, כי הוא נותן לי איזה הקלה רגעית, או שהוא סוג של בריחה שלי מהמציאות, או שאני מרגיש בעל ערך איתו. הקונפליקט הוא בין ההבנה לבין הדחף. יכול להיות גם קונפליקט בין הרצון לנוח, כי אני זקוק להפסקה, לבין תחושת אשמה שאני עצלן. מתח פנימי בין להיות יעיל לבין הצורך לעצור ולנוח. אז אנחנו רואים שיש הרבה סוגי קונפליקטים, ויש גם כמה מקורות שגורמים לקונפליקטים. זה יכול להיות בגלל ערכים שונים, כמו אמונות שונות, עקרונות שונים. זה יכול להיות בגלל צרכים שונים, כמו מישהו שחייב הרבה חופש, לעומת מישהו שהוא מאוד ביתי. בני זוג שצד אחד הוא מאוד ביתי, לעומת הצד השני שאוהב חופש, אוהב חברים, אוהב בילויים, ומבקש הרבה ספייס לעצמו. אתם מבינים שזה יכול להוביל לקונפליקט, נכון? טיפלתי בכל כך הרבה קונפליקטים בין בני זוג, שכבר אי אפשר לתאר באמת כמה סוגים של קונפליקטים שיש, אין סוף לדבר הזה. יכול להיות גם קונפליקטים נגיד בגלל משאבים, כמו איך לנצל את הזמן. וכמובן קונפליקטים בגלל כסף. ירושות לדוגמה גורמות לפעמים לחיכוכים כאלו שיכולים להימשך שנים וגם עשרות שנים לפעמים. או אלימות כלכלית בין בני זוג שלא נדע דבר איום ונורא. או סתם בן זוג בזבזני לעומת הצד השני שיותר אחראי. תחשבו על איזה בן זוג שאוהב לצאת, לבזבז, לעומת בת הזוג שלו שהיא מתנהלת בצורה מחושבת. כל ניגוד עניינים שכזה יגרום בשלב כלשהו באותה מערכת זוגית לקונפליקט. אי אפשר לברוח מזה. למה? אם ניקח עכשיו את המקרה הזה, אז הבת זוג היא תהיה בחרדה. יש מינוס. הבן זוג ירגיש שהיא חונקת אותו. היא תכעס שהיא תגלה שהוא קנה משהו יקר בלי להתייעץ איתה, והוא ירגיש שהיא לא סומכת עליו, שהיא לא מעריכה אותו, את הרצון שלו ליהנות מהחיים. רק אם הם יצליחו לעצור, להבין שהקונפליקט בכלל לא על כסף, רק אז הם ימצאו פתרונות. הקונפליקט הוא על צרכים שונים, תמיד תזכרו, צרכים. מה הצורך שלה? ביטחון, ושלו חופש. אצלה יש פחד מחוסר יציבות, אצלו ההנאות הקטנות גורמות לו להרגיש חי. אז דוגמה לפתרון, תקציב מסוים לבן הזוג, איזה סכום חודשי שכל אחד יכול להוציא על מה שבא לו. ככה שגם יישאר תחושת היציבות לבת הזוג, וגם תחושת החופש לבן הזוג. אז כמו שאפשר להבין, בדרך כלל, שיש סכסוך, יש לו כמה גורמים, לא אחד. כי יש איזה מערכת יחסים בין הצדדים עם סדרי עדיפויות שונים.
לא תמיד יש צד צודק וצד אשם. בדרך כלל אין את הדבר הזה, אלא יש חילוקי דעות. אבל בגלל שכל צד חושב שהוא הצודק, לא מוצאים פתרונות. כמו שבת הזוג חושבת שהיא צודקת שצריך ביטחון כלכלי. לעומת בן הזוג שלה שחושב שהוא בטוח צודק בזה שחייב להוציא כספים לנפש. התפיסות עולם השונות האלו מביאים בסופו של דבר לסכסוך בתוך המערכת הזוגית. למרות שלרוב יש פתרון שיכול פחות או יותר להשביע את רצון שתי הצדדים. השאלה, עד כמה הסכסוך העמיק? כי אותו הפתרון קיים בהווה ובעתיד. אבל מי שנמצא עם רגשי טינה על העבר, יתקשה מאוד לקבל פתרון לקונפליקט בקלות. אם יהיה לה רגשי טינה על זה שבגללו הם בחובות שנים בלי לראות שום אופק, זה מאוד מאוד בעייתי. אם הוא כבר חושב שאשתו לא מבינה אותו שנים, זה מאוד מאוד בעייתי. כאן התהליך להגיע לפתרון יהיה הרבה יותר ארוך, הרבה יותר מורכב, אבל בוודאי ובוודאי אפשר להגיע לפתרון. אומר לכם את זה מניסיון אישי, כבר היו לי לא מעט כאלה. איך מתמודדים עם קונפליקטים? יש כמה סוגים של התמודדות עם קונפליקטים, ואפשר לבחון את זה. תחפשו באינטרנט שאלון תומאס וקילמן לניהול קונפליקטים, ותוכלו לבחון איך אתם מתמודדים עם קונפליקטים. יש את משתף הפעולה, שהוא ינסה להיות כנה ולתקשר, תוך שהוא מציג את העמדות שלו. יש את התחרותי, זה השני, שמנסה לנצח בסכסוך, ולכן הוא עומד על העמדות שלו בתוקף. זה אחד שדואג בעיקר לאינטרסים שלו. הוא דואג לקדם את המטרות שלו, מתי שהוא נמצא בקונפליקט עם מישהו. הסוג השלישי שיש נקרא המתפשר. זה אחד שמוכן לדבר מתוך כבוד בשביל להגיע לאיזשהו פתרון. הוא דואג לאינטרסים שלו, אבל גם של הצד השני. הסוג הרביעי זה הוותרן, שהוא מוכן לוותר על מה שהוא רוצה לטובת הצד השני, להימנע מחילוקי דעות. יש כאלה שקוראים לו המרצה, כי הוא מגן קצת על האינטרסים שלו, ויש את הנמנע, זה החמישי. הוא לא רוצה לחוש חוסר נעימות או לגרום לחוסר נעימות, ולכן יכול לדחות את הטיפול בבעיה, או לתת למישהו אחר שיפתור את זה. אחד כזה יכול לא לנקוט עמדה. יש מחקרים שמראים שבניהול הקונפליקט עושים שימוש בכמה סגנונות. בדרך כלל יש שילוב של 2 סגנונות מתוך 5 שאמרתי. לדוגמה, שילוב של שיתוף פעולה עם פשרה, זה אלו שמצליחים לנהל קונפליקטים הכי טוב, ובטח יותר משילוב של תחרות והימנעות. המשתף פעולה והמתפשר רוצים להגיע לפתרון. בניגוד מישהו שיש בו שילוב של מתחרה ונמנע, שבו למתחרה ברור שהוא ינצח, ולכן אפילו הוא משתדל להימנע מהקונפליקט. מה שיוצר לפעמים חוסר הגעה לפתרון במקרה כזה. אתם מבינים למה, נכון? כי שתי המשתתפים לא נפגשים בכלל באותו מגרש. הם משחקים, זה משחק כדורגל, זה משחק שחמט, זה בכלל לא אותו משחק. המתחרה, הוא נמצא בעמדות של מי צודק, מי ינצח. אם תיקחו את הנמנע לעומת זאת, הוא לא מנסה לנצח. הוא מנסה להפסיק את האיום בגלל המחיר הרגשי. אז למרות שהמתחרה בטוח שהוא ניצח, בפועל אין מי שיפסיד, אתם מבינים? כי הצד השני נמנע מתחרות. הנמנע זה אחד שהוא שומר על כוח שקט. הוא יכול למשוך זמן, לא ליישם החלטות, להתרחק רגשית.
וככה קונפליקטים לא נפתרים. הקונפליקט רק נדחק, והאמת שבמצבים שכאלה שתי הצדדים מפסידים. בשביל להבחן נכון קונפליקט, צריך להבין קודם כל מה המקור לסכסוך. צריך להבין מי הם בדיוק הצדדים. צריך להבין מה הקשר בין הצדדים. האם הם בטוב בגדול, או שיש ביניהם שנאה, או סתם כל אחד בשלו, בלי יותר מדי טינה על השני. ואם אתם בקונפליקט, אז כדאי שתדעו על מה זה. תזכרו שתמיד זה על צרכים, כמו שהסברנו, וכמו הדוגמאות שהבאתי. ויש משהו שכמעט תמיד יהיה הגורם, הכרה. כל אחד רוצה הכרה. שיראו אותו ולהרגיש משמעותי. ומאוד חשוב להבין גם מה הנושאים של הקונפליקט באמת. להקשיב טוב לתגובות של כל אחד מהצדדים, ובסוף גם להבין את ההשלכות למקרה שלא מתאמצים להגיע לפתרונות, כן? התפקיד של המגשר, הוא צריך לזהות את הקונפליקט קודם כל, כן? הוא צריך לתת לכל צד, להעלות את הנושאים שמציקים לו, הוא צריך לדעת איך לנהל תקשורת בין שתי הצדדים, מה שיכול לפעמים, את האמת נגיד לכם, להיות מה זה מאתגר, חבל על הזמן. הוא צריך לזהות טוב מה הם בדיוק המכשולים שקיימים או שיכולים להיות בדרך לפתרון הקונפליקט, וממש ממש חשוב, ממש ממש חשוב, זה לייצר אווירה שבה הכל מתנהל בכבוד הדדי. אסור להתפשר על הדבר הזה. וכמובן, לעזור לכל צד להבין את הצד השני. להבין את הלך המחשבה של הצד השני. אז בואו נסכם מה היה לנו. גישור זה להפריד בין מי צודק ומי אשם לבין צרכים. כאשר הצורך הנפוץ ביותר הוא לקבל הכרה. אם נתנו דוגמה על האישה שהרגישה בודדה, ובן הזוג שלה רוצה לקבל הערכה, למעשה שניהם מבקשים הכרה. הצרכים נמצאים בעולם הרגשי יותר, כמו הצורך בהכרה. זה לא באמת היה סכסוך על מטלות הבית, כמו שזה נשמע, שהם הציגו את הטענות שלהם. ומי שיודע לזהות את הצרכים, יכול לפתור את הקונפליקט די בקלות. אז הקונפליקט נוצר שיש עמדות שונות. ואמרנו שלכל אחד יש גם את הקונפליקטים הפנימיים. נכון? אמרנו שיכול להיות נגיד בין יצריות שיש בי לדוגמה, לבין המצפון שלי שממש לא רוצה לפגוע באף אחד. או סיטואציה שבה אני חייב לעשות משהו, אבל הרגש שלי ממש לא רוצה לעשות את הדבר הזה. זה יכול להיות אפילו סתם, אני חייב לקום בבוקר לעבודה, לעומת אני רוצה להישאר במיטה עוד 5 דקות. זה הכי בסיסי שיש. זה יכול להיות סתם, לדבר עם מישהו על נושא לא נוח, ויש לי חששות כבדים מהעימות הזה עם אותו אחד. עוד אמרנו שלפעמים קונפליקט יוצר תקשורת. לעבור ממצב של האשמות לשיחה על הפער שבין הצדדים. כמובן שהשיחה הזאת תהיה סוג של עימות, אבל אם העימות יהיה מנוהל נכון, זה יפתח ערוץ תקשורת. ואז יהיה הזדמנות לכל צד להביע בפני הצד השני את העמדות שלו באותו נושא. כמו זוג שנמצא בזוגיות לא טובה, בגלל צרכים שלא נמצא להם פתרון, וסביר להניח שלא הייתה שיחה אמיתית בנושא. ולרוב יש פתרונות.
כמו שנתנו דוגמה, להחליט על אותו ערב אחד בשבוע. חשוב מאוד מאוד להתייחס לקונפליקטים פנימיים. רצונות מנוגדים, נטיות שיכולות לפגוע בסובבים אותי. קונפליקט פנימי שהרבה מתמודדים איתו, זה מצד אחד הרצון להתקדם, מול הצד השני שהוא הפחד להיכשל. יכול להיות גם צורך להתקרב למישהו שפוגע בי, כמו בדוגמה עם החבר שהבאתי. עכשיו, תחשבו שזה ממשיך. בואו ניקח את הדוגמה הזאת עם אותו חבר. ונגיד שהחבר הזה מבקש ממני להגיע לאירוע שחשוב בשבילו. אז מצד אחד, אני ארגיש שאני מבטל את עצמי אחרי שהוא פגע בי. מצד שני, אני אפגע בו אם אני לא יגיע. אז זה רק דוגמה אחת איך קונפליקט כלשהו מייצר עוד ועוד קונפליקטים. אתם מבינים? עוד יכול להיות דברים פנימיים, נגיד קונפליקט בין רצון בשליטה לעומת דחפים. אפילו זה יכול להיות דיאטה, דחף למתוק. מצד אחד יש את הרצון להיות בשליטה, כי זה חשוב להוריד במשקל או לשמור על משקל. מצד שני, הדחף להנאה מהמתוק. דחף שיכול להיות עם מגוון מחשבות כמו מגיע לי. זה קונפליקט פנימי בין הרצון לשליטה. אני רוצה לעמוד בערכים שאני מציב לעצמי ולדעת שאני מסוגל, לבין הדחף, אותו רגע שאומר לי מגיע לך, והגוף שצועק שוקולד. טוב, אז אנחנו הבנו שקונפליקט זה סכסוך על צרכים, צורך בביטחון, צורך בשליטה, חופש, שייכות, הכרה, מימוש עצמי. יש את פירמידת הצרכים של מאסלו, שהבסיס שלה, שהוא החלק הרחב התחתון, זה צרכים פיזיולוגיים, מעל זה ביטחון, מעל זה שייכות, מעל זה הכרה, והכי למעלה, הראש של הפירמידה זה מימוש עצמי. אומרים שמאסלו יתהפך על הראש, וערך עצמי לדוגמה, הופך לחשוב יותר מנוחות חיים. לכן הפירמידה לא מדויקת. אבל לענייננו, קונפליקט בסופו של דבר הוא בין צרכים שונים, כמו ביטחון מול חופש, שליטה מול הנאה, יציבות מול צמיחה, שייכות מול נאמנות לעצמי וכו'. הסברנו את סוגי ההתמודדות מול קונפליקטים, סגנון משתף הפעולה, מנסה לתקשר, להיות כנה. יש את מי שמאפיין אותו סגנון התחרותי, הוא מנסה לנצח, עומד על העמדות שלו בתוקף. השלישי זה מי שמאפיין אותו סגנון המתפשר. זה בן אדם שהוא מגיע לקונפליקט, הוא דואג לאינטרסים שלו. וגם של הצד השני. ואותו אחד הוא גם ידבר בכבוד. יש מי שמאפיין אותו סגנון הוותרן, שהוא יגיע למצב של קונפליקט, הוא מגן ממש קצת על האינטרס שלו, והוא רוצה להימנע מחילוקי דעות. והנמנע עלול לא לנקוט עמדה, בשביל להימנע מחוסר נעימות באותו עימות. חרוז. בסוף אמרנו שצריך לזהות את המהות של הקונפליקט. שכל צד יעלה את העמדות שלו, וחייב תקשורת, שזה בדרך כלל האתגר הכי גדול שיש, וגם צריך לזהות את המכשולים שיכולים להיות בדרך למציאת פתרונות. שכל ההתנהלות הזאת תהיה ברוח של כבוד הדדי, כי בלי זה גם מגשר או יועץ לא יכול לנהל את הקונפליקט, נקודה. וכאשר כל צד יבין את הלך המחשבה של הצד השני, הדרך לפתרונות די קלה האמת. אז עד כאן, תודה שהייתם איתי עוד פרק. אני ממש מחכה לתגובות שלכם. תספרו לי מה דיבר אליכם, או מה אתם לוקחים מהפרק. מאחל לכם כל טוב ושמחה.